يلا بشوش انت خسر انت كدو كريمة كريمة خبرة يلا خبرة بلقاء مخلقة شلوش اجيو יש משחק קרחת הפולמים תזמין את החברים היום יהיה שמח בזמן ביום אורח מה בסך הכל כולנו רוצים? שיהיה קצת כיף. חדש, סלקומדיה, עולם שלם של משחקים, מוזיקה, וידאו ואינטרנט. תכנסו, יהיה אחלה בחלה. סלקום.